שלום, היום נלמד לקלוע צמות בצורה פשוטה וגם יוצא חלות נפלאות ויפהפיות. נעשה חלות של 2 צמות ונעשה חלות של 6 צמות. אפשר בעצם את החלות של 6 צמות לעשות עם 4, 5, 6, 7, 8, 9 צמות, כמה שאתם רוצים. אנחנו נעשה עם 6 רק כדי שתראו כמה התהליך פשוט. לא תצטרכו לזכור טריקים של 2 לפה, 1 למעלה, 3 לפה, 1 מפה. ממש פשוט וקל. בואו נתחיל לעבוד. נתחיל בחלה של 2 צמות. זה נראה ממש כמו חלה של ילדים קטנים, אבל היא יוצאת יפהפייה. 1 לפה, 1 לפה, ונסדר קצת. ולפה, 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 ולפה. ממש כאילו אנחנו עושים בורג. ולפה ולפה. ועכשיו מגיע השלב החשוב. מתחילים לסובב. לא חזק מדי להשאיר את זה טיפונת רפוי, כי זה עוד יתפח. ומחביאים פה מלמטה. ווואלה, תראו איזו יפהפייה. עכשיו אנחנו נלמד לעשות חלה של 6 צמות, 6 רצועות בעצם, בצורה הכי פשוטה שיש והכי ברורה שיש, ובלי כל מיני טריקים ובלגנים. ממש קל. אז קודם כל מסדרים את הרצועות, אתם רואים? הן באלכסון אליי. אני עומד ככה, הן באלכסון אליי, כי החלה תלך ותתיישר, אתם תראו תוך כדי שהעבודה היא תתיישר לפה. אז עושים את האלכסון הזה. ועכשיו כל מה שצריך לזכור, שזה מאוד מסובך, אני צוחק, למעלה למטה, למעלה למטה. זהו. לוקחים את הראשונה מלמעלה ומעבירים אותה מתחת. אוקיי? מתחת. ואז מלמעלה, ואז מתחת, ואז מלמעלה. מסדרים וממשיכים לרצועה הבאה. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה, מלמעלה. הכל בסדר. מסדרים קצת ועוד הפעם. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה ומלמעלה. אתם רואים? לאט לאט מתיישרת לפה. לאט לאט, כל פעם מתיישרת קצת. ועוד הפעם. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה, מלמעלה. ושוב. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה, מלמעלה. אני אגלה לכם תכף סוד, אני בעצם מכין פה 2 חלות במקביל. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה, ועוד הפעם מלמעלה, מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה. ברגע שנמאס לכם שאני אומר מלמעלה מלמטה, תגידו. בסדר? ועוד הפעם. זה, רגע, פה התבלבל אחד, נעשה אותו שוב. זה מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה, ועוד אחד. מלמעלה, מלמטה, מלמעלה, מלמטה, ואחרון, נסגור את זה יפה, וגם פה נזיז את השאריות הצידה, ובאמצע, מה שאמרתי לכם, יש לי פה עכשיו בעצם 2 חלות. הנה הראשונה. אנחנו רוצים שהיא תהיה גבוהה ויפה, אז אנחנו נקבצ'ץ' אותה קצת, ואותו דבר פה. אל תדאגו, זה עוד יתפח. וככה זה נראה. והנה החלות של 2 צמות יצאו מאפייה. תראו איזה יפהפיות. אלה החלות של 6 צמות. תראו איזה יפהפיות. פשוט מקסימות. חבל על הזמן. קצת העפה להצביע, אבל הן באמת חבל על הזמן.